אתם יכולים למצוא לעצמכם תנוחה נוחה על הכיסא, על המיטה, על הספה, בכל מקום שבו אתם נמצאים כרגע. לקחת נשימה עמוקה ולעצום את העיניים. אולי אתם מקשיבים לזה בסוף היום והשעה כבר מאוחרת, ואולי לקחתם לעצמכם רגע של הפוגה במהלך יום עמוס. בכל מקרה, עכשיו זה הזמן לאפשר לעצמכם לקחת ולהיות כ-20 דקות רק בשביל עצמכם. שימו לב לתנוחות הגוף שלכם, לרגליים שמורמות מעלה אם אתם שוכבים או מונחות על הרצפה. הרגליים שלנו נושאות אותנו כל יום ממקום למקום, ועכשיו הגיע הזמן להוקיר להן תודה ולהרפות אותן. שימו לב לידיים שמונחות בנינוחות על הברכיים או לצידי הגוף, ואולי בדרך אחרת, והרפו גם אותן. שימו לב כעת לכתפיים ולצוואר שלכם. אצל אנשים רבים האזורים הללו נוטים להיות מכווצים. שימו לב האם הם מכווצים גם אצלכם. שימו לב לנשימה שלכם שנכנסת פנימה והחוצה. פנימה והחוצה. בטח הזה עולה למעלה ויורד למטה באיטיות עם כל נשימה נוספת. הרוגע מתפשט בגופכם. ייתכן והמחשבות שלכם עדיין נודדות לכל מיני זיכרונות או מטלות שצריך לעשות. אל תילחמו בהם. זה טבעי. ובקרוב, מבלי שתשימו לב ומבלי שצריך להתאמץ, הם יחלפו מעצמם, ואתם תוכלו להתרכז במדיטציה הזאת ובנשימה שלכם. אתם יכולים להתחיל לשמוע ולהרגיש את נשימותיכם. כדי לעזור לכם להתרכז, אתם יכולים להתרכז במוזיקה שברקע ולתת לה לעטוף אתכם, כמו שיר ערש שהייתם שומעים בילדות. ייתכן שאתם אפילו יכולים לשמוע או לחוש את פעימות לבכם. וכעת תעבירו את תשומת הלב שלכם אל הפנים והרפו גם אותם. הרפו את המצח, העיניים, האף והפה, ותוכלו להתחבר למצבכם הטבעי שהוא רגיעה. אתם יכולים לשים לב שאולי הפה שלכם נפתח מעט וסנטרכם רפוי ומשוחרר. ואם עדיין יש איבר בגופכם או מחשבה בראשכם שלא לגמרי משוחררים, אני מזמינה אתכם לשחרר אותם כעת. ועם הנשימה הבאה תוכלו לחוש בגל של רגיעה שנוצר בבטן שלכם ומתפשט לאט לאט בגופכם, בצורת מעגלים שהולכים ומתרחבים, כמו אותם המעגלים שנוצרים באגם כשחלוק של נחל נזרק לתוכו. ועכשיו כשאתם שלווים ורפואיים, אתם יכולים להתחיל לדמיין את עצמכם בחוץ, באוויר הפתוח, במקום מרוחק כלשהו,
ומוגן, בו אתם מרגישים בטוחים ונינוחים. ריח של רעננות נישא באוויר, כמו הריח שאחרי הגשם, והטמפרטורה נעימה בדיוק כמו שאתם אוהבים. אתם מרימים את העיניים ורואים לפניכם בית אבן גדול. הבית עשוי מאבן עתיקה, כמו אבן ירושלמית או משהו דומה. הבית ישן, אבל נראה נקי ומטופח, ומקרין חמימות. מבין האבנים על קירות הבית מבצבצים פרחים ועלים שהם מטפסים על חלק מקירותיו, בצבעים של כתום וצהוב, ירוק וורוד. זה נראה ממש כמו מרבד קסום של טבע. אתם נמשכים לבית הזה מבלי לדעת למה. חלונות הבית גדולים ומרווחים, חצי מעוגלים בקצותיהם. אתם מביטים מעלה ורואים שאחד מהחלונות פתוח. וילון לבן מתנופף שם ברוח הקלילה. אתם יכולים גם להרגיש את הרוח הזו על פניכם, מלטפת בעדינות רבה. מהחלון הפתוח אתם שומעים שמהבית מתנגנת מוזיקה חרישית ונעימה. אתם שומעים אותה ומרגישים סקרנים להיכנס פנימה ולגלות מה יש בבית הזה. אתם מתחילים להתקרב אל הבית וניגשים לדלת עץ רחבה. אתם דוחפים את הדלת והיא נפתחת בקלות, כאילו חיכתה שתגיעו ותפתחו אותה. אתם נכנסים פנימה ורואים לפניכם מדרגות עץ רחבות שיורדות למטה. אתם שומעים שהמוזיקה מגיעה משם, מלמטה. המדרגות חשוכות, אבל לצידן תלוי פנס גדול, מעין עששית כמו של פעם. אתם לוקחים אותה ביד ומתחילים לרדת במדרגות. העששית מאירה את דרככם, ואתם מרגישים נינוחים ובטוחים בעודכם יורדים במדרגות האלה. אתם סקרנים לגלות מה יש למטה, אולי אפילו מתרגשים. ועם כל צעד וכל מדרגה, הרגיעה שלכם מעמיקה. אתם יורדים עוד ועוד עד לתחתית המדרגות, מרוכזים בהליכה ובאור החמים והצהבהב שהעששית מטילה סביבכם. וכשאתם צועדים את הצעד האחרון, אתם מרימים את עיניכם ומגלים חדר גדול ומרווח. הוא מאוד מזמין וביתי. קירותיו מחופים עץ, ושטיח גדול ורך פרוס על רצפת החדר. במרכז החדר ניצבת ספה גדולה, ועל הקיר מולכם תלוי מסך גדול ולבן, כמו מסך של קולנוע. אתם הולכים ומתיישבים על ספה. אתם מגלים שהספה הזו מאוד נוחה. על הספה יש כריות, ואם תרצו תתמכו בגפכם או ברגליכם ליצירת נוחות אף רבה יותר. על משענת היד של הספה מונח שלט, ואתם לוחצים על כפתור ומפעילים את המסך. על המסך מופיע סרט, ובסרט הזה מופיעים אתם. בזמן של מאורע שקרה לכם לא מזמן. המאורע הזה לא נעים. ייתכן והמאורע הזה ממש טרי, מהיום או מלפני כמה ימים. ואולי זה מאורע ישן יותר שמזמן לא חשבתם עליו, והנחתם שהוא כבר מאחוריכם. תסמכו על התת מודע שלכם, שיעלה בדיוק את המאורע הנכון עבורכם עכשיו. כזה
שאתם רוצים ומוכנים לשחרר. ברגע שהסרט מתחיל, אתם מבינים שהסרט הוא שיקוף של מחשבותיכם. מחשבות שמסתובבות ורצות בראשכם, במודע או שלא במודע, וטורדות את מנוחתכם. הסרט מקרין אותם מבפנים החוצה. שימו לב, האם הסרט הזה צבעוני או שהוא שחור לבן? אם הסרט צבעוני, תסתכלו על השלט ותראו שיש שם כפתור מיוחד. בעזרתו אתם יכולים לשנות אותו ולהפוך אותו להיות בשחור לבן. תעשו את זה עכשיו. וכעת שהסרט התחיל בשחור לבן, תאפשרו לעצמכם לצפות בו. תראו את הכל, אבל מהר מאוד. הוא יחלוף עם כל מאורותיו תוך מספר שניות, עד לרגע שבו אתם מגיעים לשיא של חוסר הנעימות. ואז תקפיאו את התמונה הזאת באמצעות השלט. תסתכלו על התמונה ותהיו שם רגע בנוכחות, גם אם זה לא נעים או קשה. תזהו את הרגש שעולה בכם. תנו לו לעבור בכם בידיעה מוחלטת שעוד מעט הוא יחלוף, כי אתם יודעים שהאירוע הזה כבר הסתיים ואתם רק צופים בו מהצד. אתם לא באמת נוכחים בו. ועכשיו תדמיינו בתחתית המסך תמונה קטנה, בגודל של מסך טלוויזיה. תמונה של מצב שבו חשתם בטוב, ביטחון או אהבה, מצב שממש נהניתם להיות בו. ואת התמונה הקטנה הזאת תדמיינו בצבע. ועכשיו, יש בפניכם תמונה גדולה בשחור לבן של מצב לא נעים שתרצו לשנות ולשחרר, ותמונה קטנה בצבע של מצב נעים. בעזרת השלט, תלחצו על הכפתור, וברגע שתעשו זאת, התמונה הצבעונית הקטנה תתחיל לגדול. והיא גדלה וגדלה ככה שהיא מתחילה לכסות את התמונה השחורה. ועם תנועתה היא ממיסה את התמונה בשחור לבן, ממש כמו אדוות מים ששוטפות כל לכלוך שנקרא בדרכן. והתמונה הצבעונית גדלה עוד ועוד עד שהיא מכסה את כל המסך. וכעת אתם צופים במסך הענק בתמונה הטובה ומרגישים שרגיעה מתפשטת בגופכם. אתם מרגישים הקלה. אתם מרגישים נינוחים ושלווים, נקיים, מרוכזים בזיכרון החוויה שמוצגת על המסך בצבע. תנו לרגש הזה להשתלט עליכם. תהיו בנוכחות איתו. תיקחו נשימה עמוקה ותתמסרו לתחושה הזאת. ועוד נשימה, ותגדילו את התחושה של הרגיעה והנינוחות. וכעת, תדמיינו את עצמכם עושים זאת שוב. התמונה הגדולה בשחור לבן שוב מכסה את המסך כולו, והתמונה הקטנה בצבע למטה. התמונה הצבעונית מתחילה לגדול ולהעמיס את התמונה שבשחור לבן מהר יותר מקודם, עד שהיא מכסה את כל המסך, ואתם יכולים לראות את התמונה הצבעונית והגדולה ולהרגיש מיד הקלה גדולה בגוף. ובואו נעשה את זה פעם נוספת אחרונה. התמונה בשחור לבן בגדול ובצבע התמונה הקטנה. אתם כבר יודעים מה הולך לקרות. התמונה הצבעונית הגדולה גדלה במהירות ומכסה את כל המסך, כך שאתם מיד מרגישים ביטחון ורוגע. אולי אתם אפילו מחייכים מבלי ששמתם לב, ואתם מרגישים כלילות ונינוחות. והתחושה הזאת ממלאת אתכם, כאילו משקולת ירדה מכתפיכם, ונפתח מקום לחוויות חדשות וטהורות וטובות. תשאלו את עצמכם עכשיו רגע,
מה קרה לתמונה בשחור לבן? האם היא נעלמה? או שהיא מוסתרת מאחורי התמונה הצבעונית? ואם היא מוסתרת, תאפשרו לעצמכם לעשות את התהליך הזה שוב במהירות רבה, כדי שהתמונה בשחור לבן תוכל באמת להיעלם. ועכשיו כשאתם מרגישים נינוחים יותר, אתם מסתכלים על השלט בכוונה לכבות את המסך, ופתאום רואים שיש בו כפתור נוסף, כזה שלא ראיתם קודם. אתם בתוך סקרנות לוחצים עליו, ועל המסך מתחילות לנוע תמונות מחייכם. תמונות של רגעים קסומים אותם חוויתם, רגעים שבהם הרגשתם אהובים או בטוחים או מוצלחים במיוחד. לכל אחד יש רגעים כאלה. חיוך שלכם בתור ילדים שמשחקים בחוץ ללא דאגות. אולי תמונה מטיול שעשיתם בחו"ל או בארץ, או מאורע שחגגתם עם אדם אהוב. התמונות מוקרנות בזו אחר זו על המסך, שתות לאט, כמו נהר של רגעים המאושרים ביותר שלכם. אני אהיה כעת בשקט כדקה, ואתן לכם להתמלא באור של חייכם. וכעת, משאתם מרגישים נוחים, שלווים ורגועים, אתם מרגישים שעשיתם שינוי פנימי, ששחררתם עול, ושהתמלאתם באהבה וביטחון. עם השינוי הזה, אתם יכולים להתחיל לחזור לכאן ועכשיו, בקצב שלכם. לאסוף את התמונות ואת התחושות אל החדר הזה, בידיעה שתמיד תוכלו לחזור לבית האבן הפרחוני ולשחרר בו חוויה לא נעימה שעברתם, שמכבידה על התת מודע שלכם. בהדרגה הביאו עצמכם לכאן והתחילו להרגיש את גופכם, את הידיים, הרגליים, הראש. קחו נשימה עמוקה ותתחילו לחזור יותר ויותר לערנות ולמודעות רגילה. הזיזו מעט את כל הגוף ואת כפות הידיים, הימתחו, ואתם יכולים לפקוח את העיניים.